היי חברים, הרבה אנשים שואלים אותנו לגבי דמי אבטלה, ואיך הם יודעים אם מגיע להם בכלל דמי אבטלה. ומה זה אומר, לאיזה תקופה זה מגיע. אז ככה בוא נדבר רגע ברמת המסגרת הכללית, אנחנו לאחר מכן כמובן ניכנס יותר לרזולוציה. דרך אגב, אם אתם רואים את הסרטון הזה, אתם יכולים להצטרף להם כמנויים, וכמובן לשלוח אותו לחברים שזה רלוונטי להם. אז השלב הראשון, הדבר הראשון בעצם שיש לנו בדמי הבראה, הפרמטר הראשון זה הזכאות. הזכאות, האם אני בכלל זכאי לדמי אבטלה, והתפיסה של המחוקק, שמי שלא עבד, אז זה לא מעניין שהוא הפסיק לעבוד, וגם מי שעבד חודש, חודשיים, זה גם לא מעניין. וכאן, בעצם המחוקק קובע דבר שהוא נקרא תקופת הכשרה. תקופת הכשרה זה בעצם תקופה שאנחנו בעצם מכשירה אותנו לאותו ביטוח, אנחנו קשירים לאותו ביטוח, ובישראל תקופת הכשרה עומדת על 12 חודשים, של עבודה. אגב, זה לאו דווקא חייב להיות עבודה, ולאו דווקא חייב להיות ברצף. אנחנו נדבר על זה בסרטונים הבאים, ונסביר במדויק מה זה אומר, ואיך אנחנו יודעים לבנות את תקופת ההכשרה. הדבר השני, בעצם שיש לנו, זה סכום, גובה דמי אבטלה. גובה דמי אבטלה מורכבים בעצם משני דברים, שני פרמטרים. פרמטר ראשון זה הכנסה מבוטחת. אוקיי? על כמה עומדת ההכנסה המבוטחת שלי, אגב, לא לטעות, הכנסה מבוטחת זה לאו דווקא רק הכסף, יכולים להיכנס שם עוד תשלומים, כמו נסיעות, כמו דמי הבראה, כמו שעות נוספות, כמו רכב אם אני מקבל והוא בשווי בכלל והוא לא בכסף, וזה גם כן פרמטר אחד, אנחנו גם נדבר עליו בהמשך. והפרמטר השני זה בעצם הגיל שלנו, כאשר יש כאן חלוקה עד ומעל גיל 28, וכאן יש חלוקה לשתי מצבים, גם על זה אנחנו עוד נדבר. אז בדקתי אם אני זכאי, אני יודע איזה סכום מגיע לי, מה הדבר הבא? איזו תקופה? ואיזו תקופה? איזו תקופה אני בעצם הולך לקבל את התשלומים? האם אני מקבל את זה לחודשיים, אני מקבל את זה לשנה. תקופת התשלומים מורכבת בעצם מהמצב המשפחתי. מצב המשפחתי, בעצם יש חלוקה בין אנשים שהם נשואים עם ילדים, לבין אנשים שהם לא נשואים, בין אנשים שהם צעירים, לבין אנשים שהם מבוגרים. באופן טבעי יכולת ההסתכרות והחזרה שלהם לעבודה היא שונה בהתאם לנתונים האלו, ואנחנו גם על זה נדבר. זאת אומרת, אם אנחנו עושים סיכום קטן, אז יש לנו את הזכאות שמותנית בתקופת ההכשרה, יש לנו את הסכום שהוא מורכב מההכנסה והמבוטחת ומהגיל שלי, ויש לנו תקופת התשלום שבעצם מתבססת על המצב המשפחתי. כל הדברים האלה יש לנו הרבה מה להגיד, ואנחנו נדבר על זה בסרטונים הרלוונטיים. נשתמע, ביי.